שלום לכולם, נמצאת אתכם כאן שושליז מתקשרת הילרית, הפותחת בקלפי טארוט בשילוב תקשור. והיום הנושא שלנו יהיה כזה. הוא זימן אותך לשיחה. מה הוא רוצה למסור לך? הוא זימן אותך נשמתית, הכוונה, אנרגטית. בואי נבדוק. הוא זימן אותך לשיחה. מה הוא רוצה למסור לך? בואי נבדוק. מעניין מאוד מה יש לו למסור לך. בואי נבדוק. קודם כל שקשה לו, שמאוד קשה לו, ומראים כאן משום מה גם כלכלית, משהו שם מתפקשש, שהיה איתך בקשר, הייתה הצלחה כלכלית. יש לו עוד הזדמנות לתקן דברים, כי הדרכים שלו פתוחות. הדרכים שלו פתוחות. מה שקורה שהוא מרגיש נטוש, עזוב, והוא מאוד רוצה להתחלק איתך בכך שקשה לו, לא קל לו. אתם יכולים להיות במזלות גדי, לא בהכרח, לא להתאפס על זה בבקשה, לא מחייב להיות לפי המזלות. כל מי שתתחבר כאן לפריסה זה מתאים לה. היקום רוצה שתשמעי את זה ותצפי בסרטון. אבל כבונוס, יש כאלה שכן, אז יתאים להם גם המזלות. אוקיי, הוא מרגיש נטוש, עזוב. אוקיי? הוא מסתכל קדימה, הוא מנסה לתכנן את הדרך. הדרכים שלו הן פתוחות, אבל עדיין, הוא עדיין לא החליט משהו סופית. הוא עדיין לא הגיע לנקודה שהוא רוצה להגיע. כן. הוא רוצה לומר, כשהוא היה איתך בתקשורת והייתם ביחד וביליתם ביחד, הוא היה מאושר, 10 גביעים, מסמן לנו אושר, סיפוק לגמרי. זה אושר נפשי, רגשי, אהבה. כן. זה בן אדם מאוד מעשי, הוא לא יושב בשילוב ידיים, הוא בן אדם שמתרוצץ ממקום למקום, הוא מאוד מאוד פעיל, הוא מאוד זריז, אוקיי? הוא כזה. הוא לא רואה את הדברים הטובים במציאות שלו, בחיים שלו, הוא פשוט אטום. כרגע הוא נמצא באיזושהי אטימות מסוימת, הוא לא באמת מעריך את מה שיש לו, הוא לא באמת מעריך את מה שהיה לו איתך. זאת אומרת, הוא פספס גם, בגלל שהוא היה אטום. לא רצה לשמוע, מי שאומר את דעתו, הוא לא רצה לגמרי לראות דברים. מה שקורה שיש פה המון מצוקה, ייאוש, אכזבה, כאב, כל הזמן להתמקד בעבר ולא בהתקדמות שלו קדימה, ולא בהווה, לא בעתיד. הוא כל הזמן חי את העבר. תסתכלי. את רואה? הוא מסתכל לכאן במקום לכאן. לא מסתכל קדימה ישר. הוא לא מתמקד באופטימיות וחיובי. הלב שלו שבור. או-או. לגבר הזה הלב שבור, הוא פגוע, הוא סובל, הוא מרוסק. את רואה? בשביל זה הוא מזמן אותך נשמתית, והוא משדר לך אנרגטית שממש קשה לו, רע לו. הוא לא רואה את הדברים הטובים שיש היום בחיים שלו.
למה? כי הוא מיואש. הוא זוכר אותך ואיך שאת בעצם עזבת, תסתכלי. הוא מרגיש נטוש, לא סתם. הוא מרגיש נטוש, כפי הנראה, הוא הביא אותך עד הקצה, התפוצצת עליו ופשוט הלכת, עזבת אותו. וזה התוצאות. הוא לא יכול להמשיך הלאה. הוא כל הזמן תקוע בעבר. הוא לא רוצה לראות את הדברים הטובים בחיים שלו. הוא לא רוצה אפילו להכיר אנשים. הוא זוכר את האושר שהיית נותנת לו. כן. יש כאן המון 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 ייאוש. עצב, כאב, ריסוק. הוא פשוט מרוסק. יש לב שלו שבור. מה עוד? מה עוד רוצה לספר לך? הוא אומר, הלוואי ואני הייתי יכול להיות כזה טוב ונדיב כמוה. כמה שהיא העניקה לי, לא הערכתי מספיק. היום הבן אדם, הוא מבין ומעריך את הנדיבות שהייתה לך כלפיו. מה שהענקת לו ונתת לו. ועטפת אותו. מכל הבחינות כאן מראים. עשית די עבודה קשה בקשר הזה. היית עובדת מאוד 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 קשה לחיזוק הקשר, שהקשר יהיה בריא, והיית מוותרת, והיית פשוט מרצה, מרצה. אבל הכל עשית למען הקשר. פשוט חשבת שזה יתגמד, שזה יחזור הטוב הזה. והוא מבין את זה היום. מה עוד? היו הרבה חלומות כאן, תוכניות, אבל זה לא יתגשם. זה לא יתגשם. בן אדם מרגיש קורבן, מסכן. יואו, איזה מסכן אני, איזה עצוב אני, כמה רע לי, כמה רע לי. קם אמר לי, זה סוג של אכלו לי, שתו לי, ממש התבחיינות כזאת. חבל שהוא מבין את זה מאוחר. והמקום הקורבני הזה, הוא לא יקדם אותו לשום מקום. הוא חייב לצאת מהמקום הזה. והוא פשוט כרגע תפס אותך ונשמתית, והוא פשוט משתף אותך. הנשמה שלו בעצם בפריסה הזאת רוצה לשתף אותך במצוקה שלו, בסבל שלו, בכאב שלו, בשברון לב שלו, בהתרסקות שלו, וכמה הוא מבין ומעריך היום הכל. אבל הוא רואה, הוא לא כל כך מתנהג פה כמו גבר. הוא לא יוצא גבר, כי הוא לא רוצה לפתוח עיניים. הוא אטום מלפעול. הוא פשוט עם עצמו מרגיש רע, שבור, הוא לא מתקן. את עבדת על הקשר, את נורא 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 השקעת מהזמן, מהאנרגיות, מהכל, מכל הבחינות. מה הוא עושה? הוא עסוק בקורבנות. כן, הוא רוצה שאת היא אשתו. אם נגיד אתם לא בגיל של להתחתן, למרות שאין גיל לזה, כן? אבל יש כאלה שהם נגד חתונה. אז קשר יציב, קבוע, מחייב. כאן יש רצון לקשר מחייב. אוקיי? היום בדיעבד הוא רוצה לומר, תשמעי, אני מבין את הטעויות שלי, את חסרה לי, אני קשה לי בלעדייך, אני סובל, ואני מבין שאני צריך אותך איתי לקשר באמת כמו שרצית, יציב. הוא בגד בך. מראים לי כאן ש... יכול להיות הוא בגד, יכול להיות גם שהייתה אישה נוספת בתמונה. יכול להיות, לא הייתם בקשר מחייב, ואז הוא הרשה לעצמו להתנהג בצורה כזאת, עם עוד בחורות. יכול להיות גם התערבות משפחה. מישהו מהמשפחה התערב לכם. אולי בגלל מסורת, איזושהי, אולי איזשהו חינוך, אולי עם דתיים ואת חילוניה. יש פה משהו כזה שמישהו התערב לכם בקשר. כן, והוא דחה אותך, זה מה שקרה. דחה אותך בזמנו.
אוקיי, הכל התהפך עליו. גלגל התהפך כבומרנג. אז זאת הייתה הפריסה להיום. מה הוא זימן אותך לשיחה איתו? ומה הוא רוצה למסור לך? בעצם ראינו את התדרים שלו, מה הם מוסרים, מה הנשמה שלו מדברת, מה היא מרגישה, מה היא רוצה למסור לך. ואת יודעת את המצב. אז אני מאחלת בשורות טובות והמון המון המון בהצלחה.